זה לאורך הימה הכי גדולה בסופיה, בבולגריה. הימה לאורך אנחנו נוסעים, הנה הימה, ממש רואים את הימה הכי גדולה, קוראים איסקר, שמה איסקר. תראו, זה כמו שאנחנו נוסעים לאורך הכנרת שלנו. נכון מאוד, בדיוק. סביב הכנרת זה סביב, אנחנו נוסעים סביב איסקר. מהמם, מקום מהמם. לא נגמר, ממש ימה גדולה. ממש ממש, לא יאומן. מצידי חברה טובה, גם נוסעת, ובעלה, זוג מקסימים, באמת, אין מה להגיד, אנשים מאוד טובים. כיף להיות איתם ולהסתובב בחברתם. צנועים ונחמדים ויפים. מהמם. מהמם. מקום מהמם. אין דברים כאלה. אנחנו נוסעים